די, די כבר, נמאס. נו, זה לא אותם סלבים שהולכים עם הרב של הסלבים. נזבו אתכם גם כן, כל הפופוליסטים בגרוש האלה. נמאס כבר, נמאס, באמת נמאס מהביצה המגילה בישראל, זה פשוט דוחה. ראיתי בטל נוראי, בטל גרוע, כאילו לא מבחינת מלכה, הוא בא מוכן וזה עניינים, פתח לו חור של תחת שם. קשה לראות את יצחק. כאילו, אני לא יודע אם אתם שמים לב שכאילו, אם אתם עושים יעני ריקאפ של דיבור נגוע מההתחלה עד היום, ואתם מתמקדים רק ביצחק, זה נראה כאילו לראות וידאו מונטאז' של חולי איידס מההתחלה עד הסוף. זה נוראי, שאלוהים סלח לי, כן, שלא ידע בחיים איידס ודברים כאלה, אבל זה נראה כאילו אתם רואים יעני מה כימיקלים משפיעים על בן אדם. זה ההבדל בין וויד לכימיקלים, זה, הם יכולים לדבר שם על רפואי עד מחר, מרפואי אתה לא מאבד את הגבות, אתה לא נהיה מבריק, אתה לא... זה תוצאה של הרבה דברים נוראים, וזה על האיסטר. ראיתי שהוא דיבר עליי בבטל, לא הבנתי אם הוא ניסה להחמיא לי, או לרדת עליי, או להחמיא לי ולרדת עליי ביחד, כאילו נתן תגובה מאוד מתונה כזאת, ש... לא הבנתי מה להכניס אותי, מה אני קשור שם. אז שיהיה, חייבים שיהיה להם מכל שטות פרסום, זה מביך. די, עזוב אותי מהדף המגעיל הזה. הם ירצחו בן אדם בשביל לייקים. זה באמת, הם סוג האנשים האלה. רון, אתה הכי פתטי בארץ. תודה, נשמה, נורא נעלבתי. אתה יודע? אני מאוד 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 נעלבתי ממך. דעתי, מלכה לקח, מה זה הייתה בחוסר כבוד נגד תשע? ממש לא. וואלה, תמיד תהיה מספר אחד בסצנה הזאת. זה כמו להיות החלוץ הכי טוב בבני סכנין, זה לא מחמיא לי. אבל תודה. יש אנשים שכן אוהבים אותך ורוצים לשמוע את השירים שלך? אוקיי. פואטי, לא פתטי? אה? אה, אם הוא חושב שאני פתטי, אז אני פתטי, אחי. זה בן אדם עם תגובה באינסטגרם, כפרה. יש אנשים שכן, תודה, נשמה. פואטי, לא פתטי. אתה רשמת פואטי, לא פתטי, אוקיי. מה דעתך על ראפר עם סטייל כהן את מושו? כהן ראפר? טוב. למה יצאתי מאונליין טיווי? סתם, יש לי דברים לעשות, והייתי לפני השחייה בפסטיבל כאן, וכאלה, ו... לא אהבתי את ההתנהלות של העניינים שם ביוטיוב, אז אני לא... עדפתי לא לקחת באיזה חלק. ביקשתי מאנשים שלא ישדרו שם תוכניות שהן מביכות ביוטיוב. הם רוצים לעשות זה בפייסבוק בכיף, אבל לא באיפה שאני משדר את התוכנית שלי. ולא יכלו להחזיק את עצמם, או לשלוט בעצמם. כי ראו את הצפיות, וראו שהגענו ל-10,000, וראו שהגענו להרבה דברים וזה, ורצו כולם לחלוק את זה. אני מבין מה זה, אני מבין מאיפה זה נובע, אבל שוב, כאיש שיוצר תכנים לטלוויזיה, למי שלא ראה את הכתבה היום בוואלה, להצטרפות של ערוץ הגיימינג, גם לחבילת ספורט אחד, בהוט. אז היום אתם יכולים... בנוגע לו, אין לי רגשות. אני מרחם מאוד על ווסטברוק, כי זה לא הגיע לו. לברוניה הזאת. הנה מלכה איתנו. בדיוק דיברנו על הבטל של אתמול. יעלה לכם ריאקשן מסודר של שחטיים. זה היה מאוד חד צדדי הבטל הזה, ושוב, התייחסנו גם לפאנצ'ים של יצחק וגם לזה. מה אתה אומר על הדף של גיא פינס? גם לא משהו, למרות שגיא פינס שנים פה. גיא פינס לא צריך להוכיח כלום, כמה שאני לא סובל את הבן אדם הזה, להבדיל מישראל בידור, הוא לא צריך להוכיח, כי כל הדפים האלה כמו ישראל בידור, החלום שלהם זה להיות גיא פינס. אתם מבינים? שזה לא ילך להם, הם ינסו להיות הצינור, ושזה, בגלל זה הם עוגרים מלא סודות על אנשים שחותמים איתם. כדי שיהיה להם אייטם לזה. הסלבריטיז בארץ לא מספיק מפותחים, בשביל לדעת שמדובשו ומעוקצו. זאת אומרת, אתה נותן יותר מדי לגיטימציה לדף הזה, אתם לקקים להם את התחת, אבל הם יודעים עליכם גם הרבה מאוד דברים, וברגע שהאייטמים החיוביים לא יספיק יביאו תנועה, אז הם יעברו לאייטמים שליליים ו... בסדר, אחי, נוציא את סלומו, נוציא. להפעיל מצב טיסה יותר. ככה לא יוכלו להתקשר אליי, להרוס לי לייבים באמצע.
אחלה, רוני אשר? רוני אשר? באמת? קוראים לי רון נשר, לא רוני אשר. רוני אשר, זה פעם ראשונה שקוראים לי רוני אשר, חבר'ה, כאילו יש לי שם של מאמן כדורגל בליגה ב'. רוני אשר. יפה הלבן והאפור עם התאורה האדומה, יצא אש, כן, אני עד המכנס והנער, כאילו... עד הג'ורדן אחד קול גריי. תמיד צריך להתאים צבעים. אין לי בגדים יקרים ואין לי את הדברים האלה, כי אני לא מאמין בללכת עם פוזה ודאווין, אבל אני מאמין בלגרום למה שאתה לובש להיראות טוב עליך. מה שלום יפית והילדים? בסדר גמור, אני יודע. הכל טוב. ילדים הייתי איתם רוב היום. יפית, אני לא ממש יודע מה קורה שם. פחות מתעניין. כן, אפור בעיר זה אהוב עליי בביגודי. מה רני רב עשה שקייזמן יכול לספר? אני לא יהיה זה שיהיה חשוף לתביעות ועניינים. בוא נגיד, אבל את בחורה, נכון, נועה? הדברים הכי מזעזעים שאת יכולה לחשוב, מבחינת סטיות, מבחינת זה סיפורים שרצים בתעשייה המון זמן, חדר סודי, משרד סודי, פסלים מסוימים, דברים שנתן לאנשים להשתמש בהם. בואו, יש מלא דברים. מספרים על זה מלא מלא. כל בן אדם שהוא נגע בתעשייה, שמע את הסיפורים על רני רהב. אלה שרוצים רק להצליח ולהתקדם, לא אכפת להם, הם גם נלכו והשתתפו בדברים האלה. יש המון סיפורים אפלים ושחורים על הרבה מאוד אנשים בביצה. וזהו, שזה יצא עליו, הוא יפיל איתו מלא אנשים, אל תדאגו. כל מי שלא יעמוד לטובתו, הוא יפיל איתו. ואז אתם תשמעו מקבץ של סיפורים מזעזעים. מקווה, אבל בסדר, תאהבו אותם. לא, מה זה? את מופתעת. זה היחצן של אייל גולן, לא? זה שמגונן על הפרשייה בכל מקום. שלגונן על פרשייה כזאת, למרות שיש לך ילדות, זה אומר שאין לך, אתה לא בוחל באמצעים. עד עכשיו כל מה שאמרתי קרה. שימו לב, יום הפקודה, עכשיו גם בארצות הברית. אודי מן, כמה כובעים יש לך? כל כובע שלך נדיר יותר מהשני. יש לי הרבה. כולם גנבים, רון, ידוע. הנה רסת איתנו, חבר'ה, כל פעם שאנחנו בלייב, כמו אתמול שעלינו פה עם יקיר הבדי והזמנו אתכם ועניינים. ביום שישי הקרוב בעמוד שלי עולה האלבום של רסת חי המלא עם קישור והגרלה לשני כרטיסים למופע שלו בשבוע הבא. אנחנו מגיעים לשם חמולה, יש כבר קבוצה של חבר'ה שבאים מפה, הולכים לשם להרים בירה של אבא יוקר, גם אודי מן מגיע איתי, גם הרבה אחרים, אז מי שרוצה לבוא, וגם לראות איתי ולשבת איתי על בירה וליהנות מהופעה איכותית, רסטה חי. וכמו שכבר אמרנו, פרטים כאן. 20 לרביעי, יום רביעי, גגארין. מי שרוצה לבוא לראות אותי, בין היתר, הבנתי גם אתר מיינר יהיה, הבנתי זה, אמרו לי זה, תעלה אותי בשארית הבטריה, הנה אתה, איפה אתה, רסת, איפה אתה. מה העניינים, אחי? מאיה, זוכה פסטיבל כאן, מה העניינים? תשמע, אני מאז מבזבז את המסתובב, מבזבז פה, מבזבז שם. איפה? אני קניתי למבורגיני על היום הראשון, פאנצ'ר. אל תשאל איזה ברדק, אחי. אתה לא מבין. זה מאוד, אחי. לא קונים למבורגיני השנייה, אחי. רק חדש, אחי. רק חדש, אחי. אני גם... דיברו איתי עם השדירת כוכבים של הוליווד, וזה אמרתי להם שאני לא פנוי השבוע, נתנו לקלט. איך שאמרתי, לא נתנו לדי-ג'יי קלט, ראית? כן, כן, זהו, לא רציתי להגיד לו, לבאס אותו. בוא נוסיף אותו ללייב, רגע. לדי-ג'יי קלט? הנה אודימן, תעלה את אודימן, עדיף את אודימן, עזוב.
יאללה, אודי, בוא תעלה גרשונייב. איפה אפשר לעשות? מה, אפשר לעשות פה אורגיות כאלה? בואנה. איך מוסיפים? יש. אדס מודרייטור, בלוק, ריפורט, אין לי עוד הוספה. איך מוסיפים עוד? מישהו יודע? איך עושים את זה? אינווייט. לא יודע, אני הייתי עמוק. מה, למה הייתי לעלות עוד מישהו? אני לא מצליח. לא נורא, שטויות, יח. רגע, בוא נראה, חביבי. אודי מן, תשלח לי אתה, כי רגע, ניסיתי לעלות עכשיו גם את חביביאן, בוא נראה. לא, חביביאן, קופח, אשפה. אני צריך לבקשה מוזרה, אחי, רון. אני צריך שלט לסוני פלייסטיישן 3, אתה עובד בגיימריות. לסוני פלייסטיישן 3? תראה מה קורה פה, תראה מה מתחולל פה. שלט של סוני פלייסטיישן 3. וואי, אולי לילד שלי יש, אבל הוא באימון, הוא יחזור, אני תכף אשאל אותו. לא, לא, משהו שאפשר, אתה יודע, להתעצבן ולזרוק אותו על הקיר. לא משהו ש... בסדר, נו, זה ככה או ככה פלייסטיישן 3, אפשר להתעצבן ולזרוק אותו על הקיר, אתה מבין? אז זה לא יהיה בעיה. תגיד לי, מה אתה אומר על זה? אתה לשחק GTA ב-800 אין צ'כי על המקרן, על הקיר. או, קרנבל, נשמה. חייב איזה דחוף. וואי, אולי יש לי קונסולה להביא לך דווקא. זה להרי, לא לי, אני שיחקתי לך, אני רואה את הילד שם, אתה יודע, אני החולשה שלי, זה ילדים כפרה עליך, מה זה, הוא צריך זה, נביא לו איזה משהו טוב שיהיה לו. תשמע, אני שיחקתי סוני פלייסטיישן בפרו, אחי, זה חצי שנה, באמת לא יצאתי מהבית, אחי. תסרט, תראה מה יקי רבי לי מתנה, אחי, ואני מחכה לשחק בזה, אחי. אשכרה. אשכרה מגה סון, אחי. וזה 400 משחקים מפעם. את הרעש הזה, את הרעש של זה. דוברת אחי, גנוב, אני הייתי נגן מפוחית, על מה אתה מדבר? בוא נרמה גבוהה, אשכרה, וזה עובד, זה עם חיבורים למה זה, אבל אתה צריך גם טלוויזיה של חיבורים. חיבורי טיבי ג'חרי הזה, הבננות האלה, עדיין יש את זה. יש לך איפה, אבל יש לך טלוויזיה לחבר את זה בחדשות? יש, אין בחדשות. בטח. יש לי הכל. דיבור. זה הדיבורש. פעם הבאה שתקפוץ אליי, אני אפתח אותך בסופר מריו, חבל לך על הזמן. היא אמרתי, פאקמן או סופר מריו, חלליות, מה היה שם? כל המשחקים האלה. זה מה שיש, גולדן אקס, כל מיני כאלה, אז היות. רמה גבוהה. אז מה קורה שבוע הבא? אני מתכונן, אחי. כן, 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 אחי, אנחנו הולכים להיות מגה שמח, אחי. זהו, מה אמרו לי היום? התעסקתי בכל הדברים הטכניים של הדבר, יענו, חוץ מה... אז הולך להיות שמח, גם אתר מיינר, גם סב הולך להיות במופע, אחלה אורחים, אבל הכי חשוב אתה והאלבום, זה הכי חשוב, רק האלבום. זהו, אז אני, על זה אני שם. יא גבר, שומע רגע. יום שישי יצאו בערוץ כל האלבום. רגע, נראה לי דחו לי עכשיו סשן, בואו נראה. איך אני שונא שאני כבר מוכן בא לצאת מהבית ודופקים לי שפשף, זה מביא לי עצבים בגוף. אבל, בסדר, אני כבר התרגלתי. Let's life. קיצר, חבר'ה, אני מחלק ביום שישי הקרוב עד יום רביעי. מיום שישי הקרוב עד יום רביעי, ביום שלישי אתם תדעו מי הזוכה שיזכה בזוג כרטיסים להופעה של רסטה חי ביום רביעי, ויזכה להרים איתי כוסית בירה ולתת לנבו פה בוסה, לעזרת השם ייתן בראש. הולך להיות שמח, מופע עם הרבה אווירות, אני בא מפה עם כל השכונה שלי, אתה לא מבין כבר. יש לי פה מלא חבר'ה באים איתי, הולך להיות קרנבל, יהיה צחוקים. תשמע, אודימן כבר אמר לי אתמול שהוא בא איתי. לשנה הבאה אנחנו צריכים להכין את גודי וי, זה 5 או 6, מה יהיה כבר? 5? לשנה הבאה. אם אני אסיים את גדי וי כבר, את השושלת הזאת, הגיע הזמן שאני אעשה את זה באמת, אני עם אנשים של המטרה. יאללה, בוא... אגב, מי שלא יודע, נבו גם מנהל את החלוט הכי טובה שקיימת בתל אביב, 420 חבר'ה. מי שרוצה לדעת נבו, אני מביא את הדיבורז שלי, אך ורק מנבו. רסטה חי. יגב. יא גבר, זה גם תומר הגבר הזה גם איתי שם, אחי, אוהב אותך מאוד. תומר כפרה עליו, המוכשר, בואו לשמוע גם המן, אחי, שהולך לעשות לכם הרבה ברדק באוזניים. הרבה רגל, הרבה גוד וייבס, הרבה היפ-הופ, הרבה וויט. כמו שצריך. כמו שצריך, מי שלא בא, לא יודע מה הוא מפסיד.
תלמד, איזה רון, תעלה את אודימן, אחי, אני אצפה בשארית הבטריה שלי, אני רוצה לראות את אודימן קצת. אחלה אודימן, יאללה, אני אעלה אותו, יאללה, חיים שלי, אני אדבר איתך עוד מעט. נהיה בקשר, ודבר איתי באזור, אחי, תקפוץ. יאללה. יאללה, מן. ביי. סלק אותי, איך אני, איך אתה... אתה מבין שפתאום עכשיו אומרים לי... נו. בוא לבנזיני, אין לי כוח עכשיו. טוב, תן לי לראות, אני שנייה חוזר אליך, חיים שלי. יאללה, בדוק אח שלי. ביי. יאללה, כבר אני לא צריך לדחות לשבע ותשע. איזה עצבים איתו, באתי לצאת, טוב, בסדר, אני ככה או ככה יוצא, למה יש לי דברים לעשות, אבל... אחי, הרבי אנא, היא כמו דבורה מיד עוקצת, מה הולך? נוסה, נוסה, אסיר נוזל למטה, איי, עושה אותי בדו, איי, עושה אותי בדו, יי, מליסה דליסה, אסיר נוזל למטה, איי, עושה אותי בדו, איי, עושה אותי בדו, יי. הייתי זקן. בוא אליי, חביביאן. בוא אליי, מה אני אעשה אצלך? אני ממודיעין, אתה לוקח אותי עכשיו לשחתך את הגב. קרני התנחלות מסוימת. איך קוראים למקום שאתה גר בו? וחיית וחיחיין. נראה לי לחביב, חביב, שלחתי לך את ה... בוא נראה. שלחתי לך? כן, שלחתי לך. ולא הגבת כי אתה קוקסינל מניאק. בסדר, העיקר שהוא מגיב לזה שאני שולח לו... זה, איזה חמור. לא הגיב, עצוב ששכחת, אתה אומר, איזה בן אדם. איזה, לא, אני לא זוכר את השם של המקום שאתה גר בו, אני יודע איפה זה ואני יודע גם איך להגיע אליו, אבל בגלל שאיך קוראים לו גר בגליה או ביגל או במשהו בסגנון הזה, אז אני לא... אתה מבין? איך הזדקנתי, יאללה. וחיחיין. זוכרים את חביביה? מימי הקורונה, אתה זוכר? אח שלי! הנה, זה מהטיקטוק, יאללה. איך אתה דומה לו, תקשיב? אני לא רואה את הדמיון אחי, אבל בסדר, הוא לא מפוח. תראה, איך קוראים לה? יואו, למה יש לי בלקאוט היום, אחי, לחתומה.
תראה לרות. שאתה יותר מדי זמן, אחי, לא, יותר מדי זמן לא התראינו, אתה מבין? צריך לבוא אליי. שרתי איך אתה נראה. וצריך לבוא אליי, אחי. יאללה, איזה לבוש דפקת, של מסדר הגברות למסיבות בית. אח שלי, אתה יודע מה אני עושה? אתה יודע מה התפקיד שלי בחוף? נו. אני בא ל... כל הארסים, כל האלה, כל ה... גם לא רק ארסים, אנשים גם סבבה של החיים. בא לאוהלים שלהם, מסביר להם את החוקים של החוף, אתה יודע, נוסע אליהם עם הרנג'ר שלי, מסביר להם את החוקים של החוף, את העניינים, שהם משלמים 25 שקל לילה לאדם, מי שנשאר ללילה, וזהו, בקופה כזה, שם, במסביב, תבוא, נפנק אותך, נעשה פירה. תעשה רגע שנייה, אבל... אתה כותב שם, נראה לי, נפתחה לך מוזה. לא, לא, ממש לא. אז בוא, נתאר. זה כוחה. לא, בא... לא, לא, לא. יובי אלא, יובי. בזמנים. אני מג'נגל. אלף ואחד דברים. די מה נופע. דברים. אני מתארגן. סיין פסטיבל כאן. מה הייתם בפסטיבל כאן? כן, אני טס במאי. כן. וואלה, מאי הייתי בא איתך, אבל זה העונה, אחי, זה היה סוף, סייה בלגן. אח ירבי, אנא, כמו דבור מיד עוקצת. ומה אמרת מקודם, ששלחת לי ולא שם ולא הסתכלת? איזה יום. פנוי לכם, רגע, לכם בוקר או ערב מוקדם, כל שאר הזמן אני של הילדים וארגונים. דבר. עומר, מה אמרת מקודם ששלחת לי ולא הגבתי, שמה לא הגבתי? את הדיסיה, ביצה, יא חמור, יא קקה של בן אדם. מה יש לך? התקשרתי אליך, יא מפגר. התקשרת, אבל לא יכלתי לענות, אז לא שמעתי מה אמרת, אז אני מבחינתי אין תגובה. אתה מבין? מה, התקשרתי אליך, אבל באותו ערב דיברנו, לא? לא, יא דפוק, אתה רואה שאתה לא זוכר? אמרתי לך, אני חוזר אליך שאני לא יכול לדבר, לא זוכר מתי התקשרת אליי, אבל לא הייתי יכול לדבר. שיחות שלנו אני זוכר, אבל אתה תרוק, אחי. לא, לא, שלחתי לא, לך, אתה... הרי דיברנו... אתה תרוק, אני זוכר בוודאות דיברנו. השיחה שדיברנו הייתה לפני ששמעת. השיחה שדיברנו הייתה שהיית בים, בחוף. ואמרת לי, עוד מעט אני אמצא פינה שקטה, אני אשמע את זה כמו שצריך, אני מת לשמוע, ואז קשרת אליי שלא אכלתי לנו. בסוף הערב דיברנו, אמרתי לך, נדיר של החיים, מה אתה? אתה מתחיל לאבד. לא בונים עשה שרצים לדבר עכשיו על כיוון נטו. יש לנו... איזו בטור אפיק, אחי זו. שימון, יא אח שלי. אתה טראפיק, אבל כשמה... טוב. יש לי פגיחה להוד השרון. או, איזה אנשים יפים. אני אוכל להגיע לשער, לא יותר, כי אני חייב עוד לישום. אחלה מלכה בי שבעולם. חביביאן, לא בא לך להוציא לנו מוזיקה? חביביאן, שאתה לא מוציא מוזיקה, הם באים ומבקשים ממני. אני אין לי סבלנות כבר, אני זקן. אתה יכול להפסיק עם זה? וואלה, עובדים על זה, אחי, עובדים על זה. רגע, רגע, אבל יחתיכת ביצה, אולי תגיד את התגובה שלך פה בשידור חי. אלים או לא אלים? תקשיב, אני שמעתי את זה, שהקלטת לי את זה על ביט ככה בוואטסאפ. נו, זה מה שלחתי לך. וגם אמרתי לך בשיחה שאני מחכה כל כך לשמוע את זה כבר הכי מוקלט ועניינים, למה זה, וואלה, בלגן חמור. איזה כיף הולך להיות פה אחרי פסח. ניתן להם לעשות ליל סדר ופסח ואז... יקירי. כמו שצריך. יא בייץ' דה דייץ'. היי, רות חתומה. מה? רות חתומה הצטרפה ללייב. רות חתומה? רות? את חתומה, רות? עוד לא חתומה אפילו.
עוד לא חתומה אחרי אקס פקטור, והיא עוד לא חתומה? עוד לא חתומה ועושה את זה. ומה עם החתום? החתום והחתומה עוד לא חתמו? בבוקרס, נראה לי, בבוקרס. אין הנחתום מעיד בעיסתו, סתם, איזה כזה, שורש חתם. נו יאללה, למה אתם לא מביאים איזה דואט? דואט? וואלה, נראה לי גבוהה. חתומה, למה את לא מביאה איזה פזמונאות לאיזה שיר של חביביאן? למה חביביאן עדיין לא עושים איתך איזה משהו? למה לא רעיונות? למה לא? זה רעיון אש, תביא בתים, ג'וינר לוקאס, האם מביאה לך פזמונים עכשיו שלא יודע מה, ורוצה את השיר, רוצח. כמו שעשיתי עם אברהם, בבאללה מלמעלה. בנה מלמעלה, באתי מלמטה, ירוקי ובוסה, מה שבאללה, יוואז חב. יוואז חב. יוואז חב. אחלה חתומה. תפס השיר הזה. רגע, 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 עכשיו תן לי רגע, הוא חמור הזה. יש אצל בן פינת אישון, למה אם לא, אני לא בא. איפה אתה? לא, מה, אני לא מספיק עכשיו צריך להיות עם ילדים שהם יותר צעירים ממני ב-12 שנה, אני גם לא יהיה לי איפה הולך לברוח. איפה זה, מה, אופן? לבן זיני. מה? כן, הוא פתח אולפן הקלטות בבית. לא. וואלה, ועכשיו גם בנה בית חדש, נכון? קנה. לא יודע אם בנה. אני לא יודע אם בנה, הוא קנה בבניין, ברמת שרון או משהו, אני לא יודע. זיני, וואלה, פלו בנזיני, לא? בנזיני, איך הוא בעד מה? ילד מותק, הוא ילד מותק, עזוב מה אני חושב על מוזיקה וזה, אבל אני, כמו שאני חושב, אתה יודע, שהמוזיקה שהוא עשה עד עכשיו פח, אני גם חושב שאם הוא יתמיד ויעשה משהו, הוא יכול לעשות מוזיקה טובה, כמו ששמעתי את בן קיסר באולפן, ובן קיסר, אלוהים ישמור. אם אנשים היו יודעים איזה זמר הוא, היו אוכלים תסביך. מי? בן קיסר. אתה יודע איזה זמר הוא? זמר, זמר, יעני, ועוד... אתה יודע איך אתה יכול לדעת שבן אדם עוד עושה לך חיקויים מדויקים של זמרים גדולים, לא תגיד של זמרים עכשיו איזה ארכי פרחי, איזה נתן גושן שושר לי עם משין, עם דירן דנינו. עושה לך מדויק, אתה נפטר כאילו. ומנעדים קשים מאוד. הייתי עם הרבה אנשים באולפן. טוב, תימנים נולדים עם עוד מיתר, אני לא יודע מה. הם נולדים עם זה. הוא גם הבן של יהודה, בוא אחי, הבן אדם גדל על מוזיקה איכותית. של פעם. נכון? ריילי, בואי תגידי שלום למאור, בואי. תגידי שלום לחביב, תגידי לו חביב, מה המצב, חביב? חביב, מה המצב? חביב, מה המצב? מה הולך? שומר את הלבא? בטח שאומרת אליי, מה זה, היום פחדתי במגלשה, היא עשתה במקומי, נכון? אני הרבה... מה יש לך בפה? ביצה קשה? כן, בגלל זה עלה לי גל של ביצה קשה לאף, רו-רו. רו-רו. את הזה, את רוצה את הבדבוי הזה? אבל אי אפשר, אני באינסטגרם, אני אקבל חסימה. לכי תגידי לאמא שתשים לך בבוי. תגידי לה שתשים לך בבוי. היי אמרה? היא רוצה את השיר בד בוי, מדברת כבר אנגלית, עברית, שוטף, אחי, הכל, שיחות, אתה כבר לא מבין. מתי אני רואה אותך? לא יודע, אחי, תגיד לי מתי, אני אקפוץ בערב. גם אתה חייב לי ערב שאמרנו, ערב... אמרתי, מה אתה רוצה? אתה כל פעם מחליף, חשבתי אני אבוא לשבת איתך למנוע. פתאום עכשיו אתה אומר לי, בוא לשבת בים. בוא לים, לא יותר טוב. אתה יודע מה? איך אני איתך שאנחנו עושים אצלך שישי פעם אחת? יעני נבוא צהריים שישי לחוף, בכיף, אבל שהבוס שלך יהיה גברי וייתן לך גם לשבת. שישי צהריים הבוס שלי לא יהיה גברי וייתן לשבת. אתה מבין? שישי צהריים בלגן חמור, אחי. אני בא לשם, אני משתק לך את החוף, יד הפוק. איבן דליר יישארו בלי אנשים להצטלם איתם, על מה אתה מדבר? יאללה, תגיע. וואלה, אתה יודע מה? כן, זה יכול להיות אופציה של הצעה טובה. יאללה, בכיף, למה לא? אז אני אדבר איתך... טוב, אני עוד מעט אתקשר אליך מהאוטו. יאללה, ספר. יאללה, חיים שלי, אוהב אותך. סע בזהירות. ביי כפרה. צלק אותי, כמו שהוא אמר קודם. דילגתי לך קיבינימט, זה בן אדם מצביע ביבי, אני אין לי זמן לשמוע סתם. אני מת על הבן אדם הזה.
איי, יאללה, בואו ניתן לכם עוד פעם טעימה לפני שאני יוצא, אני גם יוריד את הווקלים האלה היום. What's the name? Thought I was gonna stop. GHC.